בספר ויקרא. נכון? אם אני לא טועה. עד כמו שאני זוכר, אנחנו בפרק א'. לא, סליחה, אנחנו כבר עברנו, לא, אנחנו התקדמנו בהרבה. התגענו בעצם לפרק בעצם גמרנו את פרק ב'. אנחנו בפרק ג'. ואם זבח של עמים קורבנו. עכשיו, קורבן השלמים לעומת קורבן העולה והמנחה. מה? מה קרה? מה לא ברור? בסדר. טוב. אז בהתחלה ראינו שיש קורבן עולה, שהמאפיין זה שהכל עולה. קורבן המנחה הוא משהו קצת יותר מחודש, חלק עולה על גבי המזבח, חלק נאכל על ידי הכהנים. כלומר, הכהנים בתור אנשים קדושים מוזמנים להשתתף בסעודה של הקדוש ברוך הוא. זה יפה. אבל האדם שהביא את המנחה איננו אוכל ממנה. מה הנחת היסוד? אנחנו מניחים שאתה לא מספיק קדוש כדי להשתתף בסעודה. פרק ג' מגלה לנו קורבן מסוג אחר לגמרי. זה קורבן שנאכל כמעט כולו על ידי הבעלים. בעצם כמעט ואין הבדל בין מה שאדם אוכל בבהמת חולין לבין מה שהוא אוכל בבהמת קודשים. אפשר לא לשים מגבת על הספר. תודה. לא משנה. לא שמים מגבת על הספר. כן. אז מה מיוחד בקורבן השלמים? אז אני הזכרתי את זה מספר פעמים, אבל כאן זה המקום. כשגוי מביא קורבן אל המקדש. מקבלים או לא מקבלים? מקבלים. מה? מקבלים. איזה קורבן מקבלים? קורבן שכולו עולה. עולה, כן? קורבן עולה. אבל קורבן שלמים לא מקבלים. מדוע? אנחנו לא סומכים עליו שזה שהוא בא לאכול סטייקים, זה עבודת אלוהים שלו. לא מאמינים בו. אתה רוצה לעבוד את השם? תן את הכל. אתה יכול לתת את הכל, או לשם, או לשם ולכהנים, אבל אתה לא תהנה מזה. אם אתה מסוגל לא ליהנות ממה שאתה מביא, אנחנו מאמינים לך שזה לשם שמיים. אבל אם לא, לא מאמינים לך. זה, אבל לעומת זה, בעם ישראל מביאים גם עולות וגם שלמים. בשלמים אנחנו מאמינים שאדם ממלא את קרסו בבשר, ושזאת עבודת אלוהים שלו. כן, בבקשה. לפני ש... ברגע שהבעלים מביא נניח מישהו מתנדב להביא עולה, נו. אז בודקים את, בודקים את הקורבן, כאילו אם הוא שלם, אין בו מום, משהו כזה? או שזה... או יוצאים מנקודת הנחה שבאמת זה הכל תכיל כאילו מבחינה הזאת? לא הבנתי את השאלה, למה אתה שואל שאלה כזה? כי אפשר להגיד שאם גוי מביא... אם נותנים לגוי להביא קורבן עולה, אז יכול להיות שהוא... יבוא ויפגום בכוונה בקורבן, משהו כזה. אתה שואל, האם אם גוי מביא קורבן, מדוע אנחנו לא חוששים שהוא פוגם בו? כן. למה שנחשוב את זה? למה שנחשוב? חוץ מזה שכל קורבן עובר בדיקה. אבל גם יש דברים שאי אפשר לבדוק. יש דברים שאי אפשר לבדוק. אף על פי כן, אנחנו מקבלים. כן? למשל, קורבן מן הגזל... פסול, כן? או קורבן נרבע, פסול, וכדומה. קורבן נרבע? משהו מאוד לא יפה. טוב, כן, מה? אז קורבן שלמים, אני לא חזרתי בי ממה שהסברתי. כבר אתה שואלים אותי אם יש לי הסבר אחר ממה שאני אמר? למה מעלים קורבן שלמים? כי האדם רוצה לאכול. בעצם מה זה קורבן שלמים? אדם רוצה לאכול בשר כבש,
אומר לעצמו, במקום שאני אשחט אותו בבית, וזה יהיה בהמת חולין, אני מעדיף לשחוט את זה במקדש, ושזה יהיה בהמת קודשים. השאלה איפה הוא גר? אם הוא גר, נגיד, 50 מטר מהמקדש. אז לא אכפת לו. כן? אז הוא אומר, אבל בשביל מה לשחוט בחצר האחורית? אני שוחט במקדש, ואז כל המשפחה זוכה שאוכלים בהמה של קודשים. בסדר? אבל יש רק בעיה אחת. כדי לאכול בהמת קודשים, אתה צריך להיות במצב של טהרה. לא תמיד טהורים, נכון? טובל. טובל. ואם אי אפשר, נגיד אשתו נידה, מה היא עושה? אישה נידה, היא לא יכולה לאכול את הקורבן. מה היא תעשה עכשיו? ישחט אחד זה חולין, ואחד זה קודשים. אה, זאת אומרת, בסדר. אז צריך שני כבשים עכשיו. ואתה יודע מה זה שתי מערכות כלים והכל, שני מטבחים, זה לא... ויאללה, כלים. בשר נטמע, וזה בשר קודשים אסור שיתאמה. קיצור... אסור לבשר קודשים, בשר קודשים להתאמה. סיפור שלהם, אתה יודע, מצאו בחפירות ארכיאולוגיות בעיר העתיקה, מה שנקרא הרובע ההרודיאני, מתחת לישיבת הכותל, יש את הנכנס למה חפירות ארכיאולוגיות, זה מה שעיכב אגב את הבנייה של הבניין הזה במשך כמה שנים. מצאו שם בתים של הכהנים מתקופת בית שני. זה כנראה בתים מאוד מפוארים, כן? זה לא... זה כנראה וילות, ייתכן שזה היה הבית אפילו של הכהן הגדול לפי חלק מן ההשערות. מה שיש כל חדר, אתה שים לב, כל חדר, יש שם אמבטיה ומקווה. זהו. עכשיו, מצאו שם כלים מאבן ומזכוכית, לא, כלים מאבן מצאו. הם היו אוכלים בצלחות מאבן, למה? למה? לא מקבל תומה, יפה, יכולת לענות בהתחלה, כן? זאת אומרת, מצאו צלחות כדי שלא יקבלו תומה, זאת אומרת, מערכות כלים שלמות היו צריכים לעשות. אוקיי, אז גם יום, צריך לעשות כלים מאבן, ואני יכול מזה גם חולין וגם קודשים. אם בשר החולין נוגע בבשר קודשים, זה פוגם בו, אה, אז אתה צריך כבר להיזהר, כבר עם הפיתה ועם החומוס, זה לא תעמד, זה לא קל בכלל. טוב, בקיצור. טוב, אבל בקיצור, מה שאני רוצה לומר, שקורבן השלמים זה קורבן שאדם אוכל כי הוא רוצה לאכול בקדושה. וקורבן זה קורבן עולה? קורבן עולה, הכל מביא, הוא לא מרוויח מזה כלום. על מה הוא עושה את החטא שלו? אה, לא אמרנו על איזה חטא. קורבנות שלמים, קורבנות עולה וכו', זה הבא על אלף דברים. כן? כאן מדברים על סוג הקורבן. בסדר? אבל שלמים זה עושה שלום, כי זה שלום בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם. למה? הקדוש ברוך הוא אוכל קצת, אנחנו אוכלים קצת. כן, מה אתה אומר? לכהן בכלל מותר להיכנס למתחם של, או לאזור של בית המקדש, שהוא מביא את הבהמה? אתה שואל, עד איכן מותר לגוי להיכנס במקדש? עד החל. עד? החל. מה זה החל? החל, היה איזה גדר בתוך הר הבית, גובה של 10 טפחים, עד שם היה מותר לו להיכנס, מוסר את בהמתו לכהנים. הוא רואה משם את השחיטה והכל. תלוי איפה הוא יעמוד. יכול להיות שהוא יכול לראות את השחיטה, זה קשה לחשוב, כי המבנה הטופוגרפי של הר הבית לא מאפשר את זה. אבל הוא יכול. הכל נאכל על הליה. הוא יכול לבקש שיצלמו לו. כן, שודר באינטרנט. העולה הזאת היא מתנת מיסטר הנס גורפני. יהיה משמע אתה אומר. כן. מה אתה אומר? אבל אוכל הכל? הבעלים? לא, הוא לא אוכל הכל. הוא לא יכול לאכול את הדם, לא יכול לאכול את החלב. החלב והדם קריבים על גבי המזבח. לא, אבל כל מה שיכולים לאכול זה רק הבעל, לא אוכלים הכהנים שלו. האם הבעלים? לא, יש גם דברים שהולכים לכהנים. יש דברים שהולכים לכהנים, אבל זה מלא עולה, כן? הזרוע לחיים והקיבה. גם היום אנחנו נותנים את זה לכהן, בעיקרון. או? מה? כן, הזרוע על החיים והקבע. זה חייבים לתת לכהן. גם היום, כשאדם שוחט בהמה בבית שלו, הוא צריך לתת לכהן את הזרוע על החיים והקבע. בסדר? זה שלא עושים את זה היום מכל מיני סיבות, זה טריקים שלא כל כך ראויים. טוב. מה? זה לכהן שיש ליחוס כאילו? האם לעתיד לבוא גויים יוכלו גם להקריב שלמים? תלמידך שותה ממך. לעתיד לבוא הרבה דברים משתנים, אתה יודע. הרבה מים זה התמיד הזה. יש... מה? לא יודע. טוב. כן. הרב,
תוכל להסביר מה קורה? מה בדיוק התכוונת שאמרת על הטריקים? שדיברת על הטריקים? הטריקים זה ככה, בבית המטבחיים לוקחים איזה כהן מסכן, נותנים לו כמה פרוטות ואומרים לו זה פדיון, זרוע לחיים וקבע, והוא אוכל את הלוקש. בסדר? אז בימינו יש מציאות כזאת של הכהנים שנמצאים בימינו זה כהנים שבוודאות אנחנו יודעים אם אתה שוחד בהמה, ממליץ לך, תיקח זרוע לחיים וקבע, תביא לכהן. הנה הרב ביגון פה, לא מגיע לו? כהן, מגיע לו זרוע לחיים וקבע, תביא לו, מה יש? אבל אם אתה לא כהן, אתה לא... אז למה זה הלחיים? זה כולל את הלשון. אז איך זה שסופרמרקטים קונים לשון? איך זה יכול להיות? זה של הכהן. אלא מה עשו פדיון? כן, מה אתה אומר? אבל היום לא קונים, היום קונים בחתיכות, אתה לא מבין. אנשים כמעט לא מגדלים בקר. היום אנשים לא מגדלים בקר. לא? אז מאיפה כל הבשר שאתה אוכל פה במכון? אני אומר, אבל יש מספר תעשיות שמגדלת בקר. נו, אז מה? אני קונה את הבשר חתוך, אני לא... אתה, לא אמרתי אם אתה קונה, אמרתי אם אתה שוחט. אם אתה שוחט. אם אתה שוחט בחצר האחורית, כן, אז אתה, אגב זה אסור לפי החוק. הביאו את המשרד הבריאות. כן, כן, זה אסור לפי החוק. כן, אבל בכל מקרה, מי ששוחט, מביא לכהן, זרוע לחיים וקבע. בסדר? טוב. למה יש לכלים בחולים? למה לכהן יש חלק בחולים? למה לכהן... כי יש חלק בחולים, כי גם החולים זה המשך של עבודת המקדש. כן, כשאני שוחט מחוץ לבית המקדש, זה בגלל שאני לא יכול להביא את זה כשלמים. בסדר? טוב, על כל פנים, אם זבח שלמים קורבנו, אז מה זאת אומרת שהשלמים זאת שותפות של האדם בעבודת המקדש, בשולחנו של הקדוש ברוך הוא. אגב, לא רק השלמים, יש עוד קורבנות כאלה, כגון קורבן תודה וקורבן פסח, נכון? והמעשר. כל אלה הם קודשים קלים, ויש להם הלכות שהן דומות להלכות שלמים. קורבן פסח, למשל, הוא דומה מבחינה מסוימת לקורבן שלמים, מצד שני, הוא דומה לקודשי קודשים. הוא דומה לשלמים בזה שהוא נאכל בכל מקום, בכל העיר, לכל המשפחה, והוא דומה לקודשי קודשים שהוא נאכל ליום ולילה, בעצם הוא נאכל עד חצות, שזה עוד חומרה עוד יותר גדולה. בסדר? עכשיו, קורבן הפסח מעורר שאלות. אתה אומר זה עבודת השם. סך הכל זה מאוד נחמד לאכול קורבן פסח. זה אתה עושה על האש עם צלעות, נכון? צלעות של כבש. אתה שם את זה בתוך פיתה, נכון? המצה המקורית, כן? לא המצה כזאת הדיקט שאוכלים היום, אלא המצה המקורית שהיא רכה, כמו של התימנים עדיין, כן? המצה הרכה הזאת. ואתה שם בה גם חסה, זה החרוסת, נכון? המרור. אתה שם חסה. וגם החרוסת במקורה, יש לנו כמה מקורות שהחרוסת הייתה חריפה. אז מה אתה עושה? אתה עושה פיתה מגולגלת. חרי. איזה חרי? איזה חרי? מה, זה מזיק לבריאות החרי. חריף. תשים שחוג. זהו. אז אתה עושה קורבן פסח. יש לך פיתה מגולגלת עם בשר צלוי, חסה ושחוג. לא שווה? אחלה. שווה. נכון? ואתה אומר, אני עובד את השם. מה אומר הרשע? מה העבודה הזאת לכם? עכשיו, צריך להבין מה זה מה העבודה הזאת לכם. מה קרה? שלא לדבר על זה שאתה שותה ארבע כוסות יין עם זה, כן? ושר שירים, כן? עכשיו, מה העבודה הזאת לכם? מה פירוש לכם? לכם ולא לא. כלומר, אתם מתכוונים, כשאתם אוכלים, אתם מתכוונים לעצמכם. לא, לא, לא לקדוש ברוך הוא. סך הכל זה פולקלור נחמד, אבל אל תספרו שיש מגע עם האלוהות בסיפור הזה. בסדר? זה בעצם, בזה הוא שואל את השאלה הליבוביצ'יאנית המפורסמת, שכל בקשת שכר היא כבר בגידה בעבודת השם. ברור? זאת השאלה המפורסמת. מה התשובה שעונים לרשע? הקט שינה ואמור לו. מה אתה אומר לו? לא, אתם מדלגים פה. למה לדלג? אתם אמרתם מה שלפני ומה שאחרי, ולמה מה שבאמצע אתם לא אומרים? יפה! אף אתה עקד שינה ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו. כלומר, הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה לי ולא לו. למה? כי הוא רוצה לשתף אותי.
זה כל המטרה של הבריאה, זה השותפות של הנברא במעשה בראשית. הוא רצה שאני אדאג לעצמי. כלומר, אני מוכן לעשות לו ולא לי, אבל הוא רוצה שאני אעשה לי ולא לו. מובן? הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אפעל דרך ההתענגות שלי. יש בדומה לזה משל בספר מסיעת ישרים, שאלה גדולה. האם המטרה של המוסר זה למלא את חובתי או להתענג? מה אתה אומר? למלא את החובה. למלא את החובה. למה? קראת את הכותרת, נכון? בבירור כלל חובת האדם בעולמו. ואחר כך קראת את המשפט שבא אחרי זה. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתלבן לאדם מה חובתו בעולמו, ולמה הוא צריך שישים את מגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. אני קורא משפט כזה על המקור, אני הופך להיות חייל נאמן, לא מחפש את טובתי, נכון? מה המשך, מה המשפט הבא? והנה מה שהורנו חז"ל בעניין זה הוא שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם. לא משנה, אבל זה התענג. אז פתאום אתה אומר, אומרים לך, תשמע, כל המטרה של הסיפור הזה זה שאתה תתענג. החובה שלך זה להתענג. יפה, אז אתה אומר דבר כך, אני מצידי מוכן לעשות כל חובה, בין שהיא מענגת, בין שהיא לא מענגת, אבל הוא נתן לי כחובה להתענג. ברור? זאת אומרת, אותו דבר לגבי סעודת שבת. למה כחובה לא תוצר לבד? זה מה שאומר הרמח"ל שם. חובתו היא להגיע לעונג הזה. כי אם הוא לא יתענג, הוא בזה כפוי טובה. זה כמו שמישהו מזמין אותך לסעודה. אתה אומר, לא, תודה. טרחתי בשבילך. אתה לא אוכל, אתה מעליב אותי. כן? אז אתה חייב להתענג, ושזה יתאים באמת. כן? כי אתה צריך לעשות את חובתך המוסרית, לכבד את זה שאני טרחתי בשבילך. ברור? אתה רוצה להגיד, סעודת שבת? כן, סעודת שבת. סעודת שבת חייבת להיות טעימה. חייב שיהיה עונג שבת. זה עבודת השם. אז זאת אומרת, בעבור זה עשה השם לי, ולא לו. בסדר? בעבור זה, מה זה הזה? בעבור זה, האוכל הזה, הקורבן. בסדר? רגע, יש פה שאלה, איך יכול להיות שהכהנים בנו מקווה בתוך הבית הפרטי שלהם? והרי אסור לעשות כן, שמא אישה תטבול לבד, וכן שחוששים לשדים. לא רע. אין שום איסור לבנות מקווה בבית, זה דבר ראשון. וההוכחה שהכהנים עשו את זה. שאלה שנייה, חוששים לשדים? תשובה, לא חוששים לשדים, וההוכחה זה שהכהנים עשו את זה. לא יודע מאיפה לקחו דברים כאלה, אסור לבנות מקווה בבית, זה שדים. מה זה, איפה דברים כאלה, כן? אבל למה צריך... ובמקווה הציבורי, אין חשש שהאישה תטבול לבד. אם יש לה מפתח במקרה, נו, בא, באמת. מה? אחד זה, האם הכה את שיניו זה לשבור לו את השיניים? הכהה את שיניו. הכהה, לא הכה. ומה זה אומר הכהה את שיניו? להכהות שיניים, זה... אומרים בעלי המוסר כזה דבר. אומרים בעלי המוסר, על דרך ה... אבל זה קרוב להיות הפשט. הרי מה קורה בליל הסדר? לא, לא אוכלים, זה בדיוק העניין. חוזרים בית הכנסת, כולם עוד לא מוכנים וכו'. ואז שותים כוס יין, פותח את התיאבון, לא אוכלים. אחר כך לוקחים לו חתיכת סלרי קטנה, אומרים, זה מה שתאכל, ואומרים, נו, מתי אוכלים? אומרים, מה, נשתנה, אולי, מתחילים לספר, סיפורים, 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 לא נגמר, לא נגמר, לא נגמר. כן? בינתיים, מה הוא מריח? מהמטבח הוא מריח, כל מה שהכינו, הקהד שיניו, זה מושך אותו, בסדר? ואז הוא מוכן להקשיב, זה שהוא רעב. בסדר? הקהה את שיניו. כלומר, מה זה מוכיח? לא, מה העניין שבקה את שיניו? אתה מוכיח לו שגם הוא בפנים. זה מה שכתוב. לפי שהוציא את עצמו מן הכלל. זאת אומרת, הוא חושב שהוא עצמו אחד כזה, כל כולו אידיאליזם מוסטהור. ללא בקשת מילוי בטנו. לפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר. לכן הקהה את שיניו. אגב, הרשע, מה זה רשע? מאיפה זה במילה הזאת? זה רע, שאימץ, זה אדם שאימץ את הרע. השין זה האימוץ, נכון? כן, כשאני מאמץ משהו. לא, למשל שכתוב, כן? לשכנע. הבניין שפעל. כן, זה לא, משהו עם הדגשה. אז אדם ש... כי הרע הטבעי זה לא רע.
הבעיה היא שאני מאמץ אותו, אז צריך להוציא את השין מן הרע, אקה את השין שלו. ואז יישאר הרע הטבעי. בסדר? מה? בקשר לזה שאני עושה את זה לי ולא לו, אבל בעצם נגיד כשאנחנו מבקשים ישועה, אז אנחנו רוצים לו ולא לנו, לא לך, אלא כאילו... ומי ניגל בסוף? גם אנחנו וגם הוא, נכון? אמו אנוכי בצרה. אבל זה בדיוק העניין, אפילו גאולה זה לנו ולא. אבל פה זה לנו ולא לו. זה ככה, זה האסטרטגיה שלו. הקדוש ברוך הוא רוצה שזה לנו ולא לו. אנחנו רוצים שזה לו ולא לנו. כן? זאת אומרת, לא השם, לא לנו, השם, לא לנו. כי לשמך תן כבוד. זאת אומרת, אנחנו עושים טובה בשבילו. והוא אומר, לא, אני עושה רק בשבילכם ולא בשבילי. כן? יש למשל גם בנקמה. כתוב, נקום את נקמת בני ישראל מאת המדיינים. נכון? ככה הקדוש ברוך הוא אומר למשה. נקום את נקמת בני ישראל. אז מי זקוק לנקמה? בני ישראל. מה עושה משה? הוא אומר, החלצו מכם אנשים לצבא לנקום, לתת את נקמת השם במדיין. אז זה לא בשבילנו, זה שלו. כל אחד זורק לשני. כן? זאת אומרת, זה כמו בנשים שיש להם נפש תאומה. זאת אומרת, אז אחד אומר, אתה צודק. לא, אתה צודק. לא, אתה צודק. או. אז זה... כן. מה היה העניין לבנות מקווה בכל חדר? מה היה העניין לבנות מקווה בכל חדר? זה לא צריך. תגיד בעצמך את התשובה. תמיד אני צריך לענות. יאללה, תענה. למה אני צריך לבנות מקווה בכל חדר? תמצא תשובה, תגיד לי, בסדר? אני צריך כל הזמן לענות בעצמי. טוב. אני אמרתי. עכשיו תאר לעצמך שאני הלכתי ותלמיד אחר שואל אותך, תגיד, יאיר, למה הרב אמר ש... הרב שפו הלכתי שם לצומת. אה, באמת. טוב. אז תחשוב. עכשיו, ואם, אז היינו קרובן השלים. כן, אני רק רוצה להשלים את זה. מכירים את הסיפור עם רבי זושה והאישה שרצת את הבן, נכון? זוכרים את זה? כן. כן. אז אותו עיקרון. טוב. אז ואם זבח שלמים קורבנו. אני קורא כאן בפרק ג' פסוק א'. אם מן הבקר הוא מקריב, אם זכר עם נקבה, תמים יקריבנו לפני השם. ושמח ידו על ראש קורבנו ושחתו פתח אוהל מועד. וזרקו בני ארון הכהנים את הדם על המזבח סביב. זה בדיוק כמו בעולם. והקריב מזבח השלמים משל השם, את החלב המכסה את הקרב, את כל החלב אשר על הקרב, את שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היודרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירו אותו בני ארון, המזבח על העולה אשר על העצים, אשר על האש, אישה, ריח, ניחוח לשם. זאת אומרת, מקטירים דברים שממילא אסור לאכול, שזה החלב והדם. אתה שואל האם להקטיר זה קטורת. ממה עשוי פר? מקטורת? אתה שואל מה זה להקטיר? להקטיר זה לשרוף. פשוט. זה לשרוף. לא, זה לשרוף באופן שיווצר עמוד. עמוד עשן. כלומר, זה צורה של שריפה כזאת שיוצרת איזה מין עמוד שעולה. קיטרה בארמית זה קשר. קשר, כן, זה כמו משהו שקושר בין שמיים לארץ. כן, כן, כן. מה אתה אומר? מה משמעות המילה אישה? אישה זה אש. מה זה ההיא הזאת שהתווספה? זה ההיא שמכוונת כנגד ההיא האחרונה שבשם הוויה, שהיא מכוונת כנגד השכינה. בסדר? אין הסבר על פי הפשט, כן? אל תשכח רק שהמילה אש היא בדרך כלל נקבה, נכון? האש הגדולה. אבל מצד שני, אתה אומר אישים. אישים, רבים של אש או של אישה. כן? טוב, שאלה מעניינת. למה באמת החלקים האלה הם המוקרבים, החלב והדם? החלב הזה, איפה הוא נמצא החלב בבהמה? באזור של הקיבה, נכון? באזור הטבורי של הבהמה. מה זה אומר? מה זה הטבור? שזה החיבור. זה שורש החיים. משם בעל חיים מקבל את חייו, גם האדם. שמתם לב, למשל במזרח, יש שם אחד ככה מבסוט מהחיים, כן? תמיד ככה שם את הידיים ככה ומחייך. שמתם לב לזה? שמנת. כן, כזה. טוב, בחברה רעבה, מי ששמן זה סימן שטוב לו, מאושר, נכון? הוא מואר.
הוא, הוא, איך אומרים? ער, הוא ער. כן? ככה זה המשמעות של בודה, כן? הוא ער. כן, אז מה זה אומר? לא, ובמזרח הם יודעים את זה, שמקורות החיים של האדם זה בא מהאזור של הטבור. מה? מה קרה? כי לכאורה, היינו צריכים להקריב על גבי המזבח את הלב, את המוח, חלקים, העיניים, לא יודע, משהו אצילי. כן? משהו אצילי. לא, אתה אומר, לא, אנחנו מחפשים את מקורות החיים היותר שורשיים. איפה שנמצאים שורשי הקדושה שבטבע. זה לכן זה נמצא דווקא בחלק. שורשי החיים הבהמיים, כלומר, פה זה נגיד השורש החיים הבהמיים שלנו. כן, כן, אנחנו ראשית כל, החיים הבהמיים, יש בהם סוד. הם יותר עליונים בשורשם מהחיים ההכרתיים. זה מעניין, כתב את זה רבי יהודה הלוי. רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי במאמר רביעי. ופסקה, איפה זה? זה דומה למה שאומרים ששורש הכלים גבוה משורש האור. כן, בדיוק. זה בפסקה כ"ה. אתם יודעים מה זה פסקה כ"ה? זה 15 עמודים בכוזרי. כן, במאמר רביעי. על מה זה מדבר? על ספר יצירה. החלב ואדם. אדם זה קשור בנפש. כן, אדם הוא הנפש. כן. כלומר, אם אדם יוצא את הנפש. כן, אז מה, מה כתוב כאן? כאן הוא מדבר על איזה פסקה בספר יצירה, שבה יש איזו התעסקות מרובה באיברים שבאזור הבטן. כן, כליות יועצות, תחול שוחק, כבד כועס, כבה ישנה. כן. הוא אומר, אין לה דבר תמוע שיש לה כליות השפעה על טיב הדעה. הלא תראה דבר דומה לזה בפעולת האשכים, שכן הסריסים, חלושי שכל וכו'. עכשיו מה הוא אומר כאן? וכן תחול שוחק מפני שכוחו הטבעי הוא לנקות את הדם ואת רוח החיים מאחירות ומסתימה. וכן כבד כועס מפני הלכות המרות הנולדות בו. והשם קבע הוא כינוי לכל כלי המזון. אולם הספק המתעורר כאן הוא, במניין האיברים לא הוזכר הלב שהוא ראש האיברים. וכן לא הוזכרו קרום השרעפת וקרום הריאה, ששניהם משמשים את הלב בייחוד, ואילו את שאר הגוף אינם משמשים כאם דרך מקרה, ואין זה תפקידם הראשון. אשר למוח כבר נכלל בפירוט החושים כי כולם נולדים ממנו, ואף גם זאת, האיברים אשר למטה, מקרום השרעפת, כן? איפה השרעפת נמצאת? אתה יודע איפה השרעפת? מישהו יודע איפה השרעפת? איפה? מעל הבטן. מעל הבטן. זאת אומרת, באמצע הגב, באמצע החלק האמצעי של האדם, בין הלב והריאה לבין כלי המזון. שם יש קרום, מה? מתחת ל... זה לא עצם הבריח, אבל לא משנה. כן, מתחת... זה לא עצם הבריח. טוב, מתחת... מה התפקיד של השרעפת? היא מאפשרת את הנשימה. מווסתת את הנשימה. בלי שרעפת לא יכולת לנשום. הריאות שלך היו מתנפחות או מצטמקות. עכשיו, הקרום הזה מפריד בין החלק העילאי של האדם לבין החלק התחתיתי של האדם. אז אומר כאן הכוזרי, האיברים אשר למטה מקרום השרעפת, יש להם סוד, כי הם הטבע הראשון, שכן קרום זה מחלק בין עולם הטבע לעולם החי, כדרך שהצוואר מפריד בין עולם החי לעולם השכל, כמו שהזכיר זאת אפלטון בתימאוס. והנה, המקורות הראשונים נמצאים בעולם הטבע, בו שורש ההוויה. כי מכאן הזרע יוצא, וכאן העובר נוצר, מתוך ארבעת היסודות. ובין אלה בחר האלוה את עברי הקורבן, החלב והדם, ויותר את הכבד ושתי הכליות. ולא בחר, לא בלב, ולא במוח, ולא בריאה, ולא בקרום. וסוד הדבר עמוק. ופירושו אסור. וכבר נאמר,
אין דורשין בספר יצירה, אם לא בתנאים המזדמנים, המזדמנים יחד רק לעתים רחוקות. ככה בסוף הוא אומר לך, אחרי שכל מה שאמרתי לך, תדע לך שמה שאני רוצה להגיד לך, אני לא אגיד לך. זה סוד. אבל יש פה משהו רציני מאוד. זאת אומרת שאנחנו נפגשים דרך הקורבן, בקדושה המקורית שבטבע. כן, בבקשה. אני מבקש לחזור לישה ואישים. ישה ואישים, כן, בבקשה. נכון. עכשיו, למה בכלל? הרי לכאורה לא יכולים להשאיר אותו לא לפה ולא לפה. נכון. עכשיו, נכון. אני חוזר לשאלתך. אתה אומר, התורה פה מתייחסת לקדוש ברוך הוא כאל זכר. הקדוש ברוך הוא לא זכר ולא נקבה. נכון? נכון. אבל כשאני מקריב קורבן, אני פועל כמה? כאישה. המתאווה לבעלה. כלומר, מצד זה שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו, מצד השפעתו, אנחנו מכנים אותו זכר. ולכן הוא לא מקבל השפעה. לכן נאמר, ונוקב שם השם מות יומת. מה זה ונוקב שם השם? שהוא עושה אותו נקבה. נוקב. אותו נקבה. כן, מה אתה אומר? הלאה. פסוק ו' ואם מן הצון קורבנו, לזבח של עמים, לשם, זכר ונקבה, תמים יקריבנו. מה זה צום? איזה בהמות זה? או כבשים או עיזים, נכון? עכשיו פה יש הבדל גדול בין הכבש לבין העז. בעז וכבש דומים, יש צדדים דומים, נכון? בכבש ובעז. אבל יש בכבש משהו שאין בעז, זה העלייה. זה העלייה. עכשיו, העלייה היא מותרת באכילה או אסורה באכילה, תגידו לי? מותרת. מותרת, נכון? אדם שוחט כבש, מותר לו לאכול את העלייה. אבל בשלמים, אם הוא מקריב את הכבש הזה בתור שלמים, כאן ההפסד שלו, שהוא לא יוכל לאכול את העלייה. העלייה מצטרפת אל החלף. כן, מה שכתוב כאן, ואם מן הצון קורבנו. אם כבש הוא מקריב, זאת אומרת, אם כסף הוא מקריב את קורבנו, והקריב אותו לפני השם. אגב, מה ההבדל בין כבש לכסף? אותו דבר. אותו דבר. אז למה יש שני מילים? זה רק חילופי אותיות, ככה אתה משתכנע. עובדים עליך. להדגיש אולי? מה להדגיש? הוא יותר כבש. אתה מכפיל את המילים. אני לא מכפיל, אני הפכתי את הסדר של האותיות. במקום כבש אמרתי כסף. זה נקרא דיסלקט בלעז. כן? דיסלקט. מה? מה אתה אומר? מה אתה אומר? לא הבנתי. טוב, בסדר. פשוט, ההסבר המתקבל על הדעת, המלבי מביא לזה כמה ראיות, כסף זה כבש שמן. כסף זה כבש שמן. לכן כשאתה בא, מביא קורבן, מן הראוי שתביא מהשמן. בסדר? כבש הוא כחוש. לייט. דיאט. יש כבש דיאט, יש כבש... זה רציני, מה? כן, כן, כן. מה הגיל שאפשר להקריב? תלוי איזה קורבן. סתם שלמים, רגיל, מגיל 8 ימים אתה יכול להקריב אותו. אבל הוא יכול להיות, ברגע שהוא עובר את שנה, אז הוא כבר לא כבש, הוא עיל. כן, אבל, הוא עובר שנתיים הוא עיל. לגבי קורבן פסח, צריך להיות בן שנה, כלומר, בתוך השנה הראשונה. אחד, כן. עכשיו מה כתוב כאן? כן. ואם מן הצון קורבנו לזבח, אם כסף הוא מקריב את קורבנו והקריב אותו לפני השם, ושמח את ידו על ראש קורבנו ושחט אותו לפני אוהל מועד וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב, והקריב מזבח השלמים משל השם חלבו, זה רגיל, העלייה תמימה, לעומת העצה יסירנה. העצה זה הקצה של הזנב שבו העלייה תלויה. בסדר? זה כמו עץ, כן, שפיץ כזה. הרי יש בעלייה קוץ, נכון? ראית פעם עלייה, נכון? לא ראיתם? מה? אף אחד לא שאל פה מה זה עלייה, למרות שאני אמרתי את זה איזה 5 פעמים, מתוך הנחה שכולם יודעים מה זה עלייה. זה השומן שבזנב. נכון, זה השומן שבאזור של הזנב.
עכשיו, השומן, זה בוכתה גדולה, יש לפעמים גם, יש סוג כזה של כבשים בארץ ששם העלייה כל כך גדולה, שאפילו היא נגררת על הארץ. ולפעמים צריך אפילו איזה מין קרש קטן על גלגלים, כדי שלא ייתקע בקוצים. באמת. עכשיו, בקיצור... כן. מין קרית כזאת של שומן, משהו. קרית מאוד, אגב, זה מאוד טעים, אומרים. אני אף פעם לא אכלתי מזה, אבל אומרים שזה העלייה, זה משהו משובח. יש, כשרואים, פעם ראיתי עלייה, אז רואים איזה צ'ופצ'יק כזה שיוצא, זה מה שחוברו על הזנב, זה נראה כמו קוץ. לכן מכאן הביטוי עלייה וקוץ בא. זה במציאות ככה. אה, כן, מה אתה אומר? האם הכהנים ידעו מה הפנימיות של כל העבודה הזאת, או שהם עשו את כל עבודת הקורבנות בצורה תמימה בלי... האם הכהנים ידעו את הסוד של מה שהם עושים? יש מן הסתם מן הכהנים שידעו, יש כהנים שהיו סתם. יש סוגים שונים של כהנים. כן, לפעמים היה, המשנה אומרת שהיו כהנים גדולים שלא ידעו עברית. מה? מה שאתה שומע, כן. כן. מה? ארמית. כן, דיברו ארמית. הם היו עמי ארצות. מה? צריך ללמוד תורה. אתה יודע, יש יהודים שלא לומדים תורה, אני גיליתי. אבל הם לא כהנים גדולים. אם הם היו יכולים, הם היו גם כהנים גדולים. פשוט אם יש לך כסף, אתה קונה. אתה קונה את הכהונה הגדולה. בסדר, בגלל זה גם כל מיני מתים שם. בסדר, אבל זאת עובדה. היו כהנים גדולים שלא ידעו עברית. אה, זה היה קטע אבל... מצער. פוליטי. זה לא היה מינוי כאילו של טהור. נכון, זה היה פוליטי, אבל בסוף הם נכנסו לקודש הקודשים ועשו את עבודת יום הכיפורים, נכון? מתו, כן. לפעמים מתו. בסדר? אבל... אז אתה שואל אם כהנים ידעו. משתדלים שהם ידעו, אבל לא תמיד הם ידעו. כן. מה? יש פה שאלה. שתי שאלות. וואו. טוב, נגיד איתך. מדוע בתפילה אנחנו מדברים אל השם יתברך, לפעמים בלשון זכר ולפעמים בלשון נקבה? מודים אנחנו לך. תשובה. ההטיה לך או נקדישך ונעריצך וכדומה זה בלשון המשנה. בלשון המשנה השתמשו בהטיה שמקורה בשפה הארמית, כי העברית של ימי בית שני הייתה מושפעת מן השפה הארמית. כך שהביטוי למשל נקדישך זה לא זכר ולא נקבה, כי זכר אומרים נקדישך, נקבה אומרים נקדישך. נקדישך זה משהו באמצע כזה. טוב, שאלה. גם לך? כן, גם לך, אותו דבר. טוב, לך זה גם מתאים לנקבה, אבל זה, בימי בית שני, השתמשו באופן כללי, גם לזכר, גם לנקבה בביטוי הזה. עכשיו, אחינו האשכנזים החליטו לתקן את התפילות ולהחזיר לסגנון התנכי. לכן הם אומרים, בהרבה מקומות הם תקנו, אמרו נקדישך, במקום נקדישך. מה? מה אני אעשה? האם יש מקור לרב על זה חוץ מהלכה למשה מסיני? לא בשבילי, בשבילי מספיק שהרב אמר. הייתי שמח לענות, אבל אני לא יודע על מה אתה שואל אם יש לי מקור. על איזה רעיון? פשוט השאלה הזאת הופיעה לפני 5 דקות. כן, אז אני לא יודע למה הוא מתייחס, אני ממש מצטער. של המקוואות? אני לא יודע, אני כבר אמרנו הרבה דברים בשיעור הזה, אני לא יודע על מה הוא שואל. טוב, כן, אז העלייה, כן, פה העלייה, אני מצטער, אם תוכל להגיד בדיוק למה התכוונת, אני אשמח. ואת שתי הכלי, אז כן, העלייה תמימה לעומת יעצי סירנה, ואת החלב המחסה על הקרב, כל החלב אשר על הקרב. אז מה זה הסיפור הזה של העלייה? העלייה בדרך כלל היא מותרת, בחולין מותר לאכול עלייה, בקודשים לא אוכלים את העלייה. זה אומר שיש בשלמים אפשרות, זה מין ממד של ויתור גם בזמן אכילת השלמים. זה כמו שכתוב למשל בהקשר אחר לגמרי, שאם אדם עושה סעודה גדולה, מאז שחרב בית המקדש, אז כתוב שיש איזה, הוא עושה משהו לא מושלם בסעודה, משאיר איזה פינה לא מושלמת, זכר למקדש, כן?
אז כי זה מראה שאתה לא לגמרי נהנה לגמרי מכל תענוגות העולם הזה, כיוון שהבית חרב. אז אותו דבר לגבי לגבי השלמים. אתה אוכל, אבל העלייה שהוא חלק מאוד טעים, אתה נותן אותו לקדוש ברוך הוא. ואם העז קורבנו, פסוק י' ב', ויקריבו לפני השם, אז זה כבר פשוט. ושמח את ידו, שם אין עלייה, אז אין בעיה, ושמח את ידו על ראשו, ושחט אותו לפני אל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב, ויקריב ממנו קורבנו איש אל השם, את החלב המכסה את הקרב, את כל החלב אשר על הקרב, את שתי הכליות, את החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה, וכתירם הכהן המזבחה, לחם אשר לירח ניחוח, כל חלב לשם, חוקת עולם לדורותיכם, בכל מושבותיכם, כל חלב וכל דם לא תאכלו. טוב, אז קודם כל פה אנחנו רואים שאין שום הבדל בין קורבן העז לקורבן הכבש, מלבד העלייה. כן? בשר העז הוא פחות טעים, פחות רך מבשר הכבש. ולכן שם אין צורך כל כך בוויתור כדי שתתברר כוונתך לשם שמיים. לכן גם, לא רק שאין עלייה, גם לא מקריבים. גם אם הייתה, לא היו מקריבים אותה. ממש מצטער שאני לא יודע על מה אתה שואל. הייתי כוח שמח לענות לך. טוב, עכשיו מה שכתוב כאן בפסוק י' ז' חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם כל חלב וכל דם לא תאכלו, זה המקור של איסור אכילת חלב. נכון? זאת אומרת שאיסור אכילת חלב, ממה הוא נובע? מזה שבמקדש החלב הוא הקרב. כלומר, אתה צריך שאכילת החולין שלך לא תהנה אותך יותר ממה שהקורבן היה מענה אותך. מה? הדם, כי זה הנפש. כן, נכון, נכון. אני מתייחס לנוקב שם השם, שזה היה אסור לייחס לשם נקביות. וזה היה הכותרת של השאלה, לא כתבו את הכותרת, אני מצטער, מקור למה שהרב אומר. אני שמעתי את זה פעם בשיעור באורות הקודש של הרב אבינר לפני 17 שנה, אבל אני חושש שהמקור הוא באריזל. צריך לבדוק. אולי בשער הפסוקים תבדוק שם. לא בטוח. אז זה רעיון יפה, תגיד מה שתגיד. טוב. עכשיו על מה שאמרתי ונוקב שם השם שהוא מייחס נקביות. כן? הוא שאל אותי מניין לי. לא יודע בדיוק מה המקור, נדמה לי שזה באריזה. כן? ומה שלא יהיה זה רעיון יפה, לא? טוב. עכשיו, עד עכשיו כל הקורבנות האלה הם סימפטיים, למה? הם מניחים שיש מערכת יחסים תקינה בין הבורא לבין הנברא. הוא נתן לי מצוות, אני מקיים את מצוותיו, בדי פעם אנחנו נפגשים, אני מביא לו עולה, מביא לו מנחה, מביא לו שלמים. אני גם יכול לחתון, נכון? נכון? כתוב ככה, כי לא ציוויתי את אבותיכם, יש פסוק כזה בירמיהו, כה אמר השם, עולותיכם ספו על זבחיכם ויאכלו בשר. כי לא ציוויתי את אבותיכם ביום הוציאו אותם מארץ מצרים על דבר עולה וזבח. מה פירוש לא ציווה אותנו? מה זה קורבן פסח? ביום הוציאו אותנו מארץ מצרים, ועוד איך שציווה על דבר עולה וזבח. כן? מה אומרים מבקרי המקרא? הם עתים על זה כעל כל שלל, נכון? כעל שלל רב. הם אומרים מכאן שהנביאים ידעו שעבודת הקורבנות היא השפעה זרה בישראל, ושבתורה המקורית לא היו קורבנות. ככה הם אומרים. נכון? והראיה שהנביאים התנגדו לקורבנות. אז איך מסבירים כל מה שכתוב בספר? יגידו, זה הכהנים הכניסו, אבל הנביאים הם היו מהאסכולה האחרת. יש האסכולה של הנביאים ויש האסכולה של הכהנים. אלה אריסטוקרטים כאלה שרוצים לאכול בשר מן העם, ואלה הם באים בשם המוסר הטהור ומתנגדים לקורבנות. אין? נחמד, לא? יש רק בעיה אחת. הנביא שאומר את זה, ירמיהו, מה הוא היה? הוא היה כהן. יש קצת בעיה, לא? מן הכהנים אשר בנתות, הוא מדגיש את זה שהוא כהן. אז איך יכול שכהן אומר שלא צריך להקריב קורבנות? על איזה פסוק אנחנו מדברים? עוד לא מדברים על שום פסוק. אני מביא פסוק בירמיהו. כן. התשובה היא דבר פשוט,
שהקדוש ברוך הוא לא ציווה שהאדם יחטא ויביא קורבן לכפר. אתה לא חייב לחטא. כלומר, זה הקדוש ברוך הוא לא בנה את הקשר בינו לבין האדם על יסוד החטא. בסדר? אז, אבל מה? יש, אם האדם חוטא, יש גם קורבן כפרה. זה בפרק ד', וידבר השם אל משה לאמור. דבר את בני ישראל לאמור, נפש כי תחטא. מה ההבדל, יש פה שאלה, מה ההבדל בין עלייה לחלב? מדוע זה אסור וזה מותר? העלייה לא אסורה. וגם לא מותר. עלייה עם א', מתכוון עם א', נכון? כן, עד כמה שאני זוכר, איך כתוב כאן? בפסוק, בפרק ג', פסוק ת', תבדוק, כתוב עלייה באלף, לא עלייה, מה? כן, אבל רגע, אבל הוא כתב עלייה בעין, זה טעות. אולי עלייה לחלב. כן? אתה אומר ככה, עלייה לחלב. לא, אין חושב שהוא התכוון לעלייה, הוא פשוט לא שם לב שזה באלף. כן, נניח שאני מתכוון לעלייה. מדוע העלייה מותרת בחולין, ואילו החלב תמיד אסור, גם בחולין? זאת השאלה שלו. תשובה? לא יודע. יכול להגיד השערה. העלייה זה לא מכוחות החיים המקוריים, כן? החלב זה מה שמגן על משם המקור של החיים השורשיים של העובר. מה שאין כן, העלייה זה כמין גידול, זה כמין יותרת. זה אקסטרה, כן? זה בזנב. אפשר לסדר גם בלי זה, הרי היה, העז מסתדרת גם בלי זה. אז זה לא משהו מהותי בשורש החיים של הבהמה. אולי. אבל אפשר להגיד שזה פשוט גזירת הכתוב ואני לא יודע מה התשובה. וזה תשובה נורא. טוב. כן. לא יודע אם זה מה אדם עושה, אבל בבית השלישי גם יהיו כל הקורבנות האלה? האם בבית השלישי יהיו כל הקורבנות האלה? בזה שאלה הזאת אנחנו עסקנו כבר לפני כמה שבועות, כשהתחלנו ללמוד את ספר ויקרא, והתשובה היא, אני מזכיר, אני יכול לענות למרות שזה כבר לנו, כן. התשובה היא, כן, ודאי שיקריבו. כל הקורבנות. כן. חוץ מקורבן על חטא, כי אנשים לא יחטאו יותר. אני מקווה. אם יחטאו, יקריבו, אבל אם לא יחטאו, לא, אז יקריבו. טוב, נפש כי תחטא, אנחנו משתוקקים לאפשרות הזאת של העלאת כל העולם החי. כן. שאנחנו אמר שאנשים לא יחטאו, מיליונים של אנשים שבשום מקום לא תהיה שום תקלה, שום בג, זה לא בכלל. אתה שואל, האם יכול להיות שאנשים לא יחטאו? שתי אפשרויות. או שכן, או שלא. במידה והם לא יחטאו, יש שתי אפשרויות מדוע הם לא יחטאו. מחלוקת בין הרמב"ן לבין הרמב"ם. הרי כתוב בתורה, ומל השם אלוהיך את לבביך. ברית מילה. זה כמו ניתוח, אתה מסיר את העורלה. אז ומל השם אלוהיך את לבביך, אומר הרמב"ן, שהקדוש ברוך הוא יבטל יצר הרע מן האדם. כלומר, זאת תהיה התערבות ישירה. מלאכים? מה? משהו כזה מלאכי, כן? אנחנו נהיה קצת מלאכיים, כך אומר הרמב״ם. הרמב״ם חולק על זה, הרמב״ם אומר שהכל יהיה טבעי לחלוטין, אבל ברגע שבני אדם יגיעו למצב של יציבות, מבחינה פוליטית, מבחינה כלכלית וכו', וכל העולם יעסוק רק בדעת אלוהים, מי שיש לו דעת איננו חוטא. כן? כי, איך אומר הרמב״ם? אין מחשבת החטא נכנסת אלא בלב המנוער מן החוכמה. מה? הפנוי מן החוכמה אומר. כן, לב פנוי מן החוכמה. אבל ברגע שכל העולם כולו יעסוק רק בדעת אלוהים, מלא הארץ זה היית השם, כמה מלאים מכסים, אז לא יהיה חשק לאף אחד לחטוא, בשביל מה לחטוא? אבל גם היציאה לעשות את הספר שגדול. מה? אם הוא יותר חכם, גם יש לו יותר יצא... כן, אבל הוא גם מתגבר. אז החטא שאתה לא מדבר עליו, זה בעצם מה שנקרא לעשות בזדון. לא מה שלעשות בשגגה. גם בשגגה. מה זה שגגה? אדם בשבת הדליק את האור בטעות. לא, בטעות זה לא שגגה. זה שוגג. לא, זה לא שוגג לטעות. זה בכלל אותו דבר. טעות זה שאני לא שם לב למה שאני עושה. שוגג זה שאני שם לב למה שאני עושה. רק אני שכחתי. למשל, שכחתי שהיום שבת. או שכחתי שאסור להדליק אור בשבת. זה נקרא שוגג. אבל אם אני באמצע הלילה ככה חצי אפוף
נכנס ומחילה מכבודך לשירותים ולא שם לב מה שקורה, אני אפילו לא שם לב שאני מדליק את האור, זה לא נקרא שוגג, על זה לא חייבים חטאת. מובן? זה נקרא מתעסק. זה נקרא מתעסק. כן. אז ברור שאם האדם עושה עבירה בשוגג, יש לו מידה של אחריות. הוא צריך לשים לב למה שהוא עושה. אבל אם האדם הוא מלא בחוכמה, אז הוא שם לב למה שהוא עושה. לא הבנתי איך נשבת את הפסוק בירמיהו. הבאתי בשם חז"ל, כן, שהקדוש ברוך הוא אומר, לא אמרתי לכם לחטוא ולהביא קורבן. כן, לא ציוויתי את אבותיכם על דבר עולה וזהב, הכוונה שאדם יחטא ויביא קורבן. אז למה בבית שלישי כן יהיה עולה וזהב? כי העולה וזהב זה לא על חטא. לא מביאים דווקא קורבנות על חטא. זה דיברנו הרבה לפני כמה שבועות, כשעדיין למדנו את פרק שמות, את ספר שמות. שהקורבן ביסודו הוא בא לקרב בין האדם לבין הבורא. ולפעמים אם האדם חוטא, אז יש לו גם, יש לו ריחוק נוסף, אז הוא מביא קורבן כפרה. אבל הקורבן לא מוצא בשביל הכפרה. כלומר, תאר לעצמך שהיינו מקימים איזה מין מערך דתי כזה, שבו כל עבודת השם של האדם, כל הדבקות של האדם בבורא, הייתה תלויה בצורך שלו לכפר על חטאים. זה נורא, הנצרות עשתה את זה. כן? הנצרות סבורה שהאדם חוטא מלידה, מזל שיש לו חטא, כי בלי חטא איך הוא היה עובד את אלוהים. בסדר? היהדות דווקא לעומת זה היא אופטימית. אם אני חש שאתה מלכתחילה, בסדר גמור. ואף על פי שאתה בסדר גמור, יש מרחק בין הנברא לבורא, מעצם העובדה שאני נברא. וזה עצמו מביא את הצורך בגישור בין הנברא לבורא, וזה נקרא קורבן. קורבן מלשון לקרב. בסדר? מה אתה אומר? אבל נגיד אומרים שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, זה לא שבעצם ככל שאתה יותר עולה ברמה, אז יותר דברים, נגיד, שאם לא שמתי 100% כוונה, נגיד, באיזושהי ברכה, זה לא נחשב בשבילי איזשהו חטא, אבל נגיד אם צדיק גדול לא שם רק 99% כוונה מנוחה, אז הוא חטא בעצם. נו, אז מה? אז בעצם אין סוף לדפק. למה? אז הוא ישים 100% כוונה. טוב, אז נפש כי תחטא בשגגה מכל מצוות השם אשר לא תעשנה, ועשה מאחת מהנה. עכשיו אנחנו מביאים רשימה של קורבנות חטאת. עכשיו פה בקורבן חטאת יש חידוש. האופי של הקורבן משתנה לפי החוטא. זה לא אותו דבר. אם אדם שהוא נמצא בעמדת השפעה גבוהה חוטא, זה חומרה הרבה יותר גדולה מאשר אדם פשוט. לכן גם הקורבנות של החטאת משתנים לפי החוטא. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם, כמו שהוא חוטא, זה גורם לנזק לעם כולו. כהן המשיח זה אחד השפיצים, יש גם מלך. לא, כי אנחנו מדברים על עבודת קורבנות. אז מדברים קודם כל על כהנים. אז זה לא אומר שהכהן מעל המלך. לא, זה לא אומר שהכהן מעל המלך, זה אומר שהכהן הוא סוג של מלך אחר. למשל, בחברה הישראלית יש מוסדות שונים. מי משתחווה למי? כולם משתחווים למלך, נכון? מי משתחווה למלך? הנביא משתחווה למלך. ראש הסנהדרין משתחווה למלך. כל העם משתחווה למלך, נכון? חשבתי שליהודים אסור להשתחוות. חוץ ממי שלא משתחווה למלך, מי? הכהן הגדול. כהן גדול לא משתחווה, למה? מה הוא יותר טוב מהנביא? נציג של הקדוש ברוך הוא, לא? והנביא הוא לא נציג של הקדוש ברוך הוא, וראש הסנהדרין הוא לא נציג של הקדוש ברוך הוא. גם המלך הוא נציג של הקדוש ברוך הוא, כולם נציגים פה. כן? אז למה הכהן לא משתחווה? כי גם הוא מלך. כי גם הוא מלך. מלך לא משתחווה למלך, בין מלכים לא משתחווים. על מה הוא מולך? על התחום שלו, המקדש, הכהונה. ראש הסנהדרין, הוא לא מולך על כלום. גם הנביא לא מולך על כלום. כל הכוח של הנביא ושל ראש הסנהדרין זה מכוח המלך. שים לב למשל בספר ישעיהו, בכלל כל דברי הנביאים. חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים, בימי עוזיהו. תגיד, מה זאת אומרת בימי עוזיהו? תגיד שעוזיהו מלך בימי ישעיהו. מי יותר חשוב פה? במי אתה, את מי אתה תולה במי? מכאן אתה רואה
שהנביאים בעצמם מעידים על כך שנבואתם נגזרת מן המצב הפוליטי. או? אפילו הנבואה הגבוהה ביותר של ישעיהו, שהוא ראה את הקרובים, את השרפים, סליחה, איך זה מתחיל? בשנת מות המלך עוזיהו ויראה את השם. זה בדיוק מה שאני שואל אותך, למה לוח הזמנים תלוי במלך ולא בנביא? לכאורה, האומה הישראלית שהיא דבקה בקדוש ברוך הוא, הייתה צריכה להחליט שאנחנו סופרים את השנים למניין שנותיהם של הנביאים. נכון? יכול להיות שכמה נביאים יהיו במקביל, ויהיו לא מבחינת נביא. לא, תסתכל בספר, במגילת איכה, מה כתוב? מלכה ושריה בגויים, אין תורה, גם נביאיה לא מצאו חזון מהשם. כל זה מתחיל ממה? מלכה ושריה בגויים. כלומר, השפלות הפוליטית יש לה השלכות רוחניות. בסדר? לכן, הכהן לא משתחווה למלך, הוא היחיד שלא משתחווה למלך, כי הוא בעצמו מלך. הוא מלך בתחום המקדש, בתחום הדתי. יש לו דתי כאן, ששם הוא הבוס. מה אמרת, שליהודי אסור להשתחוות? כן, איפה ראית את זה? תמיד לימדו אותנו אתכם בבית ספר. בכלל, כולם מדברים על זה שמרדכי לא השתחווה לאמן, נכון? מרדכי לא משתחווה לאמן. ואז בגלל זה יש גזרה על היהודים. איך נפטרת הגזרה? כשאסתר משתחווה למלך. כלומר, כל הצרה התחילה בגלל שיש אחד שלא השתחווה, הפתרון זה להשתחוות. אז היום אני אראה את מלכה אליזבת המשתחווה? הפרוטוקול לא דורש את זה ממך היום. בסדר? הפרוטוקול של המלכים הם לא דורש השתחוויה. אבל אין איסור להשתחוות לאדם. לא ראיתי איפה, איפה מצאתם שאסור להשתחוות. טוב, מה? לא, לא משתחווים לכהן גדול. מה? אתה אומר, לא, נסביר, אתה רואה רב גדול, אתה לא משתחווה, אתה קורא הרבה, אתה מנשק אותה, זה גם משתחווה. אה, השתחוויה זה לא זה, השתחוויה של פעם זה. אבל אני יכול לדבר מה זה השתחוויה שלו, אתם מדברים על השתחפות לגמרי. אה, השתחוויה זה סליחה, אפשר בבקשה לענות שם? אתה שואל אותי שאלה, לפחות תקשיב לתשובה, מינימום של נימוס. כן, ההשתחוויה זה פישוט ידיים ורגליים. כלומר, זה אדם שוכב לגמרי, כמו בחתירה ככה, בשלב זה לגמרי מושכב על הארץ. מה? זה השתחוויה. לא, ביום כיפור לא עושים את זה. מה שעושים ביום כיפור זה כאילו השתחוויה. מה? זה דמי. רק אצל התימנים. תימנים לא עושים את זה. אני יודע קצת. תלוי איזה תימנים. אבל כל פנים... התימנים לא עושים את זה. מה זה לא עושים? תלוי איזה. בלדי לא עושים את זה. שמי לא עושה את זה? לא. נבדוק. נבדוק. מה, לא משתחווים? יום כיפור, לא משתחווים אצלכם? מה, אתה שם שטיח ומשתחווה על הרצפה? מה? מה, משתחוות לו על הרצפה ממש? כן. לא? לא עושים? טוב, בסדר, חוזר. אבל כל פנים, האיש תחוויה זה לא מה שאנחנו עושים היום. טוב, בבקשה, כן. יום הכיפורים לא משתחווים, עושים כאילו השתחוויה. אני הסברתי בערך 3 פעמים עכשיו שהשתחוויה זה בפישוט ידיים ורגליים. זאת אומרת, זה לגמרי מושכב. על הפנים, מה שנקרא. על הפנים, גם המוסלמים לא עושים את זה. כן? מה? שאלה במחשב. לאחשוורוש לא היה עבודה זרה על הבגדים כמו להמן. אתה הולך אם כן לדעתו של רבי אברהם בן עזרא, שסובר שמרדכי לא השתחווה לאמן, כי היה לו צלם בבגדו. זה מחלוקת אגב בין המפרשים, מה הסיבה? במגילת אסתר לא כתוב למה מרדכי לא השתחווה. אבל מה שלא יהיה, אתה מחזק את דעתי, את מה שאני אמרתי, שאין איסור עקרוני להשתחוות לאדם. יש איסור להשתחוות לעבודה זרה, בסדר, אבל לאדם אין איסור להשתחוות. שלום. כל מי שעשה קצת ג'ודו יודע.